כמו שאתם זוכרים, או יודעים, או שמעתם, או למדתם, בשנות ה-50, מישהו בשם דוד בן גוריון כתב את תפיסת הביטחון של מדינת ישראל. רק שתבינו שמאז לא נגעו בה. תפיסת הביטחון של מדינת ישראל בשנות, אני חושב, 54, 55, היא הייתה מבוססת על ישראל ענייה, שאין לה מספיק מקורות להילחם יותר משבעה ימים, למשל. קטנה, צבא קטן, עם יכולות מוגבלות מאוד מול ים של צבאות ערביים. ותפיסת הביטחון הייתה מבוססת על האילוץ הזה, שהיא, מה שזוכרים בצה"ל כל הזמן, ומצטטים בלי סוף, זה להעביר את ההכרעה לטריטוריה של היריב. מכירים את המשפט הזה, נכון? לא מכירים. הנה אני אומר לכם. בינתיים, יש לזה הרבה משמעויות. משמעויות כמו שצה"ל בנה כוח מחץ, נקרא לזה, מבוסס על שריון. זה בא לידי ביטוי במלחמת ששת הימים, זה לא בא לידי ביטוי במלחמת יום כיפור, כלומר, במלחמת יום כיפור זה בא לביטוי הפוך. הוא בנה חיל אוויר, שב-67 זה גם בא לידי ביטוי, כך שהוא מחץ את חילות האוויר גם של סוריה וגם של מצרים, אבל מאז התפיסה לא כל כך השתנתה. והצד השני התחיל להבין את הסיפור, ואנחנו גם השתננו. כלומר, גם ישראל השתנתה מאוד, נהייתה עשירה. שטייניץ אומר שאנחנו נורא עשירים. לא? מדינה עשירה. היה משבר כלכלי, לא קרה לה כלום. יש הרבה יותר עניים ויש הרבה יותר השכבה החלשה הולכת וגדלה, אבל זה לא נחשב בעיני שר האוצר. לכאורה היא עשירה יותר, ויש לה צבא מאוד חזק. על זה אין עוררין. כלומר, הכל התהפך. גם הצד השני, בעקבות מלחמת 82, מישהו זוכר, שלום הגליל, ישראל נקטה קשות מאוד בסוריה, בבקה, בלבנון, ויצרה ממש מאורע היסטורי. שחיל האוויר הסורי דוכא לחלוטין, וסוריה נכנסה לאיזשהו, הייתי קורא לזה, שקעה מבחינת התעצמות צבאית. כלומר, ישראל הפכה להיות אימפריה. גם אימפריה, גם עשירה, גם צבא חזק, ועדיין עם התפיסה של האום מ-54. אנחנו עניים, מסכנים, אנחנו לא נוכל למשוך מלחמה יותר משבוע. אחת המשימות הכי חשובות של חיל הים הישראלי, הרבה שואלים, מה זה, מה צריך חיל הים? זה ללוות שיירות בחירום. שיירות אוניות לתגבור הצבא הישראלי המסכן. למה אני אומר את כל זה? כי נראה שמי שקלט את השינוי זה היריב. לא אנחנו. מה הוא קלט? הוא קלט שהעניינים השתנו. ישראל הפכה להיות מאוד חזקה, מאוד עשירה. יהיה קשה מאוד להכות אותה באמצעים של חיל אוויר, שריון, דברים קונבנציונליים. אז הם עברו לגישה שהראה לנו החיזבאללה ב-2006. מה זה הגישה? הגישה שמבוססת על כוח שיעורי של רקטות וטילי קרקע. רקטה, אגב, זה כלום. זה סיר משוגר עם קצת אבקה. בעזה עושים את זה מסוכר בשילוב עם דשן. והתעשיות הגדולות עושות את זה קצת יותר מתוחכם. וזה מספיק. כדי לאיים על החלק
אזרחי של מדינת ישראל, שגם באמת הולך ונחלש, אבל זה דיון אחר. זה 20 דקות אחרות. אנחנו הלכנו והתעצמנו. יש לנו חיל אוויר ענק, מטוסי קרב, קו ראשון, טייסים, קו ראשון, השקעות אדירות בחיל האוויר הישראלי, טכנולוגיה מדהימה, כוח קרקעי בשוריין, לילה ולילה, והצד השני מה שעשה, עשה דבר נורא פשוט. הוא מתחבא. קוראים לזה היגיון של היעלמות. זה העולם החדש של הלוחמה של הצד השני, שמי שפיתח אותה מאוד חזק, פיתחו אותה כבר לפני אלפי שנים, אבל מי שחידש אותה בצורה בלתי רגילה, זה הוויית קונג בווייטנאם. מי שמכיר, מי שזוכר, מה שהם עשו לאמריקאים ולצרפתים לפני זה, שזה מבוסס על כוחות קומנדו מסתתרים המון, שקשה לאתר אותם. חיים בתוך האוכלוסייה, בעצם ארגוני גרילה, שמסוגלים גם לחסל טנקים, וקשה מאוד למצוא אותם, ומצאו גם פטנט חדש, יודעים גם לשגר רקטות, גם ארוכות טווח. 200 קילומטר, 350 קילומטר, כולם יודעים, שכתוב בעיתונים, שכל ישראל מכוסה למעשה מבחינת רקטות, גם של החיזבאללה, גם של סוריה. בכמויות שאי אפשר לתאר. מדובר על מאות ביום. פעם, שיגור של רקטה היה כרוך במשגר, באיזה סוס, זאת אומרת, זה סוס, זה הקבינה של המסעית, וזה חתיכת מפעל כזה שלם, ששגר רקטה או טיל. היום אפשר לשגר דברים כאלה במקומות מאוד קטנים, פשוטים. הטכנולוגיה היא טכנולוגיה לכל הצדדים, והיא משרתת בהחלט גם את הצד השני, וכך תראה המלחמה הבאה. צד אחד, יריב, אני מדבר עכשיו על חיזבאללה בסוריה, שהוא מסוגל לשגר לפה המון רקטות וטילים ביום, ומצד שני אנחנו עם צבא מאוד גדול, מאוד חזק, שמסוגל לעשות להם כמה דברים, אבל לא בדיוק רלוונטי. מה זאת אומרת לא בדיוק רלוונטי? אני לא יכול להיכנס לזה. אבל באופן עקרוני, ב-2006 לא הייתה לנו תשובה, ולא נראה שתהיה תשובה. מה זה אומר? זה אומר שאם תהיה מלחמה הבאה, היא תהיה מלחמה שבה הסורים והחיזבאללה הם שחקן ראשי, לא מדבר על האיראנים בכלל, בשם האיראנים, כשהם יורים ומשתדלים להחזיק מעמד מולנו, כך שביום האחרון של המלחמה הם עדיין משגרים. ביום האחרון הזה הם מרימים את שתי האצבעות, עושים וי, טוענים שהם ניצחו, לשיטתם די בצדק. ואנחנו עוד סיבוב אחד ועוד סיבוב אחד, ואנחנו הולכים ונשחקים. ומי שמכיר את הנאום של נסראללה, הנאום של נסראללה מדבר על שחיקה של ישראל שהולכת ומתמשכת במשך שנים. הולכת ושוחקת את החברה הישראלית, את החברה האזרחית הישראלית, אתכם, אותי, אני מותש, לדרך אתם. והוא לא צריך ניצחון, גם סוריה לא, ניצחון במובן של כיבוש ישראל. פעם הייתה תפיסה כזו, גם לסורים, גם למצרים. הם ירדו מזה. היום מלחמה בעולם נראית ככה. א' יורה על ב', ב' יורה על א', ובאיזשהו שלב, אחד מהם רץ למועצת הביטחון ואומר, פוס, תעצרו את המשוגעים האלה. ככה זה האיראן-עיראק, ככה זה הישראל
חיזבאללה או ישראל לבנון ב-2006, ככה גם היה עופרת יצוקה. מלחמות נעצרות במועצת הביטחון. והן נעצרות בדרך כלל באיזשהו מצב של אי הכרעה. מצב שבו כל צד שחק את השני. באיזושהי מידה. השאלה הגדולה, וזה, אלה המלחמות שמחכות לישראל, לדעתי, ב-30-40 שנה הקרובות. מה, אתה שואל משהו? ב-30-40 שנה הקרובות, 20, זה מלחמות, זה סיבובים, נטולי הכרעות, שמה שהם מייצרים, מייצרים שחיקה דו-צדדית, כשארגוני הגרילה והטרור, הם חוטפים מכה, אבל הם מתאוששים מהר מאוד, בזכות מדינות כמו איראן וסוריה, שמספקות גם כסף, גם כלים, גם פעילות. מדינה זה דבר עשיר, כל מדינה, גם קונגו, מדינה ש... כל מדינה יש לה כסף. הרבה כסף לדברים האלה. יש לה שגרירויות, יש לה תקציבים, יש לה פקידות, יש לה בירוקרטיה. מדינה זה דבר תמיד יותר חזק מסתם ארגון שמסתובב בשטח. חיזבאללה, חמאס וכל החבר'ה האלה הם ארגונים שנתמכים על ידי מדינות שמשקיעות בהם הרבה. זה אומר שאנחנו בעצם בפני סיבובי מלחמה שהם בעיקר, השחקן הראשי שלהם זה העורף, לא כל כך מטוסי חיל האוויר, לא כל כך הטילים שקנינו או לא קנינו, פיתחנו או לא פיתחנו, לא כל כך הרבה דברים שאנחנו עושים, אלא כוח העמידה של העורף האזרחי. קוראים לזה החזית האזרחית היום, לא מדברים על זה יותר מדי, אבל באופן עקרוני, זה מה שאמור לעמוד מול הסיפור הזה. סיבוב אחד, סיבוב שני, סיבוב שלישי, לא יודע עד מתי, אף אחד לא יודע עד מתי. אני חושב שישראל לא הסכילה להגיע להסדרי שלום עם השכנות שלה ולהבין שהסדרים כאלה זה חלק ממש מרכזי ביכולת ההישרדותית הצבאית שלה. כי להישרד צבאית זה לא שיש לי 300 מטוסי קרב, הם נשארו לי 300 מטוסי קרב אחרי המלחמה. אלא מה מצב הרוח של החברה הישראלית, עד כמה היא שוקעת, עד כמה היא הופכת להיות חזירית, עד כמה היא הופכת להיות, כמה פספורטים זרים החברה הישראלים הולכים וקונים או מאמצים לעצמם. מה האמון של האזרח הישראלי בסודותה של ישראל? כל סיבוב, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב. ובעצם, מנצח מי שיהיה יותר עמיד, מי שיהיה יותר חסון, מי שיהיה יותר חזק, במובן הזה, של כושר עמידה. בוא נגיד, שאם ישראל הייתה קיבוץ אחד גדול, קיבוץ טוב, לא קיבוץ דפוק. והייתה סולידריות גדולה מאוד בקרב אזרחיה. והרוח בין הישראלים הייתה טובה. אני הייתי מוותר על 3/4 חיל אוויר. 3/4. כמעט, שירו טילים. אבל פה הראו, ישגרו כל יום 600-800 טילים, רקטות. שריפות, בלאגן, הישראלים התחילו להלל, התחילו לבכות, ירה, לא תהיה הכרעה, יעצרו את זה באיזשהו שלב, אנחנו נשמיד להם ככה וככה, גם נכתוב איזה אלוף יקבל, לא יודע מה, ועדת חקירה תהיה, ונמשיך הלאה, ואנחנו ונתפרק. אנחנו בשני התהליכים האסטרטגיים, צבאיים האלה, ביטחוניים, אנחנו הולכים הפוך.
מה שצריך לדעתי, זה מה שבאתי לשדר. אחד, בהקשר המדיני ובהקשר של ההסתכלות של ישראל החוצה, תהליך הדלגיטימציה שלה הוא ממש לרעתה, הוא מקטין לה משמעותית את מרחב התמרון שלה, את מרחב התגובה הצבאי שלה. הרבה לא מבינים את זה לצערי הרב, בטח לא השלטון הנוכחי. אני לא שמאלן, הייתי פעם. אי הבנה שישראל אחרי 60 שנה לא הגיע להסדר עם סוריה למשל ועם הפלסטינים, וזה הסדר, שזה אומר גם החיזבאללה בחוץ, הוא הביא אותנו למקום ממש בעייתי שאפשר היה לחזות אותו כבר לפני 20 שנה. אני עבדתי עם רבין בשנים האלה, וזה בדיוק מה שראינו. הטעות של רבין הייתה שהוא הלך רק על אוסלו. הכוונה הייתה שהוא ילך גם על הסורים. סוריה והפלסטינים, זה היה הסדר, וזה לא קרה. חוסר ההסתכלות הזאת, הרחבה, בהקשר המדיני, זה פן אחד שבו אנחנו שוגים, ואני מקווה שנתעורר יום אחד, ואתם בתור אנשים שהולכים להיכנס לחברה הישראלית, האזרחית, אני מאוד מקווה שהדברים שאני אומר פה ישפיעו משהו. פן שני, זה רמת הסולידריות של החברה הישראלית, שאיננה. שהיא, הייתי אומר, מרכיב קריטי בכושר העמידה שלה מול המלחמה הבאה. והבאה אחריה. והצד השני רואה את זה, ומבין את זה, והוא מכוון לזה, והוא מדבר על זה. אני מקווה שתגדלו עם התפקידים שלכם וכו', תשפיעו בכיוון, כי אני חושב שאנחנו בכיוון שבו דיבר עליו ירמיהו ערב חורבן בית שני, ראשון, גם כן, זאת אומרת, הייתה עלייה גדולה בתל"ג, לכאורה, רומי, תמיד הפרוספריטי הזה הוא מעבר, ולדעתי אנחנו בכיוון לא טוב.